יש אנשים שחייבים שהכל מתוכנן מראש. הם חייבים להרגיש ודאות, בטוחים ובלי הפתעות. ויש את אלה שחיים מהפתעות. זורמים עם הסיטואציה, מתמסרים לשינוי, נהנים מהדרך ומוצאים קסם גם בבלתי צפוי. היום עזבנו את וולוס וגילינו שנפלנו ביוון על החג. הכל סגור. אז באופן ספונטני, במקום לחזור לסלוניקי, פתחנו את הראש ובאופן הכי ספונטני ולא מתוכנן, עצרנו בעיירה בשם פלטמון. מקווה שאמרתי נכון. מבצר עתיק שמביט על הים האגאי עם נוף עוצר נשימה. משם המשכנו לחוף, ים בצבע טורקיז, שמש, ואז התחילו להיכנס מספר לידים שנשלחו מלקוחות שמחכים לטלפון מאיתנו על פרויקט של דירות על הים בחלקידיקי. עוד 20 דקות של נסיעה על הכביש ומצאנו את עצמנו בעיירה ציורית בשם ליטוחורו, שנמצאת למרגלות הר האולימפוס, ולמקום הזה אני חוזרת בחורף, זה נראה לי מדליק עם כל השלג מסביב. ומשם, בזרימה וסיפור גדול, המשכנו להתגלגל לסלוניקי. כי כשאתם מייצרים לעצמכם את החיים שאתם אוהבים, הדרך היא לא רק קלה ופשוטה, אלא בעצם היא הסיפור. חוויות מטריפות לחופשה משפחתית ביוון הקסומה, בשילוב של הנאה ועבודה עם משקיעי נדל"ן. שבת שלום חברים יקרים.